והיום אנחנו נלמד להכין בלונים בצורת סוכריות! בלוני הסוכריות שלנו הם גם בצורת סוכריות על מקל וגם בצורת סוכריות טופי שיהפכו כל מסיבה לממתקית במיוחד. אז מה צריך בשביל להכין את היצירה המהממת שלנו? בלונים צבעוניים, בלוני מים קטנים, שיפודי עץ, סרט סטן, בתול וכל מיני צבעים ומספריים. אז מור, מה את אומרת? שנתחיל להכין את הקישוטים המהממים שלנו? יאללה, יאללה בלגן. אז יש לנו פה בלוני מים קטנטנים ש... קשה לנפח אותם. כן, קשה לנפח אותם, אבל בואו ננסה. בואו ננסה. יאללה, אני לוקחת צהוב. אני גם שנייה. הצלחתי! אם זה קשה לכם, אתם יכולים לבקש ממבוגר. ונקשור את... צריך אחד. לא צריך את השני. אז עכשיו בעצם אנחנו הולכות להפוך את הבלון שלנו לסוכריה על מקל. אז אני לוקחת ציפוד ונזהרת מהשפיץ שלו, ואני פשוט מלפפת אותו, את הבלון, סביב השיפוד. לאן הוא נפל? חביריקו. בטעות דרכתי עליו כמעט. שערורי, אז תחזיקי לי ואני אלפף. בסדר, אבל לא על הצד הדוקרני, כי אז הבלון פוצץ. ואני אשים חתיכות סלוטייפ. הופה! אז יש לנו פה את הסוכריה שלנו, אבל כל סוכריה צריכה עטיפה, כל סוכריה על מקל צריכה עטיפה. אז יש לנו פה כל מיני בדי טול, מורדת צבע דמוכנת, שהיא עטיפה. תחילת. תחילת זה צבע יפה ומקסים ביותר. אז אנחנו פשוט נפתח אותו. אז אנחנו בעצם חותכות אותו, בגלל שזה בלון יחסית קטן, אז אנחנו לא חותכות אותו כזה גדול. אני אחתוך? אופ, אופ, שוואיה, שוואיה, בוא נגזור פה טול. אופ, אופ, שוואיה, שוואיה, בוא נגזור פה טול. אופ, אופ, שוואיה, שוואיה, בוא נגזור פה טול. אז אני סיימתי לגזור. בא איך שנמדוד את זה, נראה אם זה מתאים. יאללה, בואי נמדוד. יאללה. זה כמו חצאית. תניח את זה פה. נניח את זה פה, ונתחיל לעטוף את הסוכריה המהממת שלנו עם הטול. אז עכשיו אני אקח סרט, אנחנו בחרנו ורוד בעיר, אבל אתם לא חייבים. נגזור את זה פה. סבבה. איך אני אוהבת רעש של מספריים. כזה שהם גוזרים, זה כזה... אז מה את אומרת, אני אחזיק ואת תקשרי? יאללה. מור, את אוהבת ממתקים ביום הולדת? כן, אבל אני לא מגזימה עם הממתקים. כדאי, ממתקים זה לא הכי בריא. כן, את אוהבת? אני אוהבת ממתקים. וגם, אני אוכלת במידה, כי אם אנחנו נאכל מלא ממתקים, בסוף יהיה לנו חורים בשיניים, ואז יחב לנו. אז אני סיימתי! איזה חמוד זה נראה! יאו! אולי צריך איזה תספורת? בסדר. שי הספרית נמצאת. נעשה לך קורא. אז אני אקח את זה ככה משני הצדים שלי יותר נוח לצום. ונספר אותו. זהירות עם המספריים. במסיבה שלנו אפשר להכין כמה כאלה, ואז לשים בתוך הגרטל ולקשט את השולחן. שם, מספר ממש יפה. תודה רבה, אז אני גמרתי. עכשיו אנחנו בעצם נעשה את הבלון הגדול, את הסוכריות טופי. שעד איזה בלון בא לך? אני רוצה בלון לבן. יאללה. יאללה. תודה. אז עכשיו נמתח אותו ככה, נעשה לו מתיחות, נעשה לו יוגה. מוכנה? בואי נחזיק. יוגה! וואו, ויוגה לשם. ויוגה לשם, ויוגה לפה, ויוגה לפה שלי. זה יהיה טופי מאוד גדול. אם זה קשה לכם לנפח בלון, אתם יכולים לעזור במבוגר. אז את הבלונים הקטנים אנחנו נפזר על השולחן, ואת הבלונים הגדולים אנחנו פשוט נתלה לאורך כל הקיר. כן. לקחים את הבלון, שמו אותו ככה מתחת למצחית, שתי אצבעות, מלפפים, מכניסים ומכניסים לתוך הלולאה שיצרנו ומושכים, ויש לנו בלון גדול! ועכשיו ניקח טול בצבע אחר. מור, איזה צבע את רוצה? ורוד. ורוד יכול להיות ממש יפה. אז הטול הזה הוא כבר גזור לנו בגודל הרצוי, זה גודל גדול. רואה שאנחנו שתינו יכולות להיכנס פה. נתקענו. וזה יהיה העטיפה שלנו.
בואי, תעזרי לפרוס את זה ככה. עכשיו אנחנו נפרוס את זה. כמו מפה. יאללה. עכשיו אנחנו פשוט מניחות את הבלון באמצע של הטול. ועוטפות אותו. ועוטפות חם. מפה לפה. ובעצם נסובב את זה כדי שיהיה לנו יותר קל להדביק עם הסלוטייפ. עכשיו אני לוקחת את הסלוטייפ שלנו, ואני פשוט חותכת חתיכה די גדולה, לא כל כך. אנחנו מסובבות את זה שיהיה לנו יותר קל להדביק, את הדביקי. ככה זה גם יותר צורה של סוכרת טופי. ועכשיו נסובב את הצד השני. אופ, אופ, שייש, איזה סוכריה. איזה קולות. תראה, נסובב את זה. זה כבר נראה כמו סוכריה טופתי. זה יצירה שממש כדאי לעשות את זה עם עוד מישהו, אז תמצאו לכם איזה חבר או חברה ותעשו את זה ביחד איתם. ועכשיו נפצח את זה ככה, תכף נספר אותו, אבל קודם אני אומרת שנקשור סרטים. יאללה! אז יש לנו פה סרטים שכבר גזרנו מראש וכל אחת תעשה צד אחד. סרטים באותו צבע, בצבע הוורוד המהיר המהמם שלנו. אנחנו פשוט קושרות קשר פרפר. כן, שיהיה יפה. סיימתי, ועכשיו נעשה לא תספור פה. זהירות עם המספריים. באמת תעשו לו תספור את איך שאתם חושבים, איך שאתם אוהבים. ותראו איך אפשר לקחת בלון רגיל ולעשות אותו כל כך מתוק ויפה וכל כך לשדרג אותו. אפשר לעשות עוד הרבה בלונים כאלה ולחבר אותם עם חוט ולעשות שרשרת. או שאפשר פשוט לקחת את הבלונים, האלה ולהדביק אותם על הקיר או סתם לפזר על הרצפה, או פשוט להפוך שהבלון הגדול יהיה על הסוכריה והבלון הקטן יהיה טופי קטן. תעשו באמת מה שאתם רוצים, זה באמת שתי דוגמאות מהממות לבלונים מיוחדים ויפים למסיבות. וכמובן שאתם יכולים באיזה צבע בלון שבא לכם, איזה צבע טול שבא לכם, איזה צבע סרט שבא לכם, אז נראה לי שאפשר להגיד... וואלה!